עדי מחאת הקיץ כבר התפוגגו כליל, וכל הניסיונות לבצע בהחייאה כשלו. כמו בקיץ ההוא שהאשימו את המחאה על כך שלא דיברה בקול אחיד, גם הערב חזרו אותם הקולות שקוראים לצדק. זאת לא מדינה של קבלנים ועובדי קבלן! את המחאה החברתית שהפכה לברית ברירת המחדל של דחויי סדר היום הקואליציוני, הפוליטיקאים כבר לא סופרים. אבל לפי הדיבור על הבמה ובקהל, את מוכתר המחאה, הלפיד שיחזב, עשוי בקרוב מאוד לרשת משה כחלון, ניסה על המיית הלב של ההמון. צון יושבי האוהלים מתפזר לכל עבר בזמן שהנהגתו נבלעה בכנסת, והייאוש מחוסר התוחלת של המחאה, שגם בשיאה לא הביאה לשינוי המיוחל, הביא את האזרחים להתכנס בחזרה אל שיחות הסלון על המעם שירד או על החלב שנחת על ראש אב הבית במעון ראש הממשלה לכאורה, ועל הציונות שמתקמבקת אל מול עינינו ממש. וגם בכל היבשות בעולם. ולמעשה, כל עוד אנחנו חיים,